ערב טוב וברוכים הבאים למדברים דוגרי, תוכנית חדשה בדמוקרט TV. אני אוריה רוזנמן, איש חינוך ויוצר. וואלה סמך זקות, זמר ושחקן, וביחד הקמנו את דוגרי. מיזם שמחבר יהודים וערבים על ידי הדהוד יצירתי של נרטיב ישראלי פלסטיני חדש ומתון. בדוגרי, תקשורת המיינסטרים שייכת לאנשים עשירים מאוד, שמחליטים כל יום מה נחשב חדשות. בתכלס, הם קובעים איזה מידע מגיע אלינו מהשטח, מעצבים תודעה ציבורית. ובמדברים דוגרי, נדבר על הכותרות שכיכבו בחדשות ועל אלה שלא, מנקודת מבט יהודית-ערבית משולבת ובעיקר בכנות שלא תמצאו בשום מקום אחר. בכל פרק יהיו שלושה סבבים של נושאים. כל סבב יתחיל בראפ על נושא מסוים וימשיך בשיח אמיתי ונטול חרטות. בנוסף, בפינת דוגרי מהשטח נביא לכם סיפורים ודעות שלכם הצופים, ובדוגרי בסלון נארח יוצרים ויוצרות לשיחה על המפגש בין האמנות למציאות. לכבוד התוכנית הראשונה, הכנו לכם מילות פתיח. אכן נתחיל. מדברים דוגרי, יאללה בינה. سلام عليكم يا جماعة. صراحة أنا جاي من عيلة شيوعية ومن جيل صغير كنت أشارك في مشاريع سلام وتعايش بين العرب واليهود، ودائما كان عندي إنه في إحساس إنه في إشي ناقص، كان في غسل دماغ أو طبطبة على الحقيقة إنه كل شيء تمام وكلنا عايشين بصبابة، بس الواقع إنه لا. سيدي كان عنده أصحاب يهود مع إنه مرأة النكبة، وهو اللي علمني إنه المقاومة هي مش مسك السلاح بل الكتاب والميكروفون. كعربي فخور بهويته الفلسطينية وبدي مساواة كاملة لأبناء شعبي بالطرق السلمية ونفهم كيف ما إحنا بدنا نعيش بسلام كمان الشعب اليهودي بده يعيش بسلام. أنا وريا مش دائما متفقين بس بنسمع واحد التاني وبنحترم الاختلاف اللي بيننا. واني עד לפני עשור הייתי בחור מיינסטרים מהמושב. האמנתי בנרטיב שלימדו אותי ושאפתי להיות מוצלח בעיני החברה. ככל שהתבוננתי בבני האדם לעומק, ראיתי שאנחנו בוגדים, מתגרשים, נלחמים, נכנסים לדיכאון, אבל איכשהו בטוחים שרק דרכנו נכונה. יצאתי למסע פנימי וגיליתי שהמציאות מורכבת. החיים הם סקאלה, לא שחור לבן. ומאז אני תמיד מחפש את המורכבות. דוגרי חייבים לצאת מהלופ. ערבים ויהודים יישארו כאן לנצח. כשנראה אחד את השני כבני אדם ולא כקבוצת נגד, נתעורר. הם לא אויב רצחני כמו שאנחנו לא כובשים רודפי בצע. רוב האנשים משני הצדדים פשוט רוצים לחיות בטוב ולדאוג למשפחה ולעתיד. אבל התקשורת לא תראה את זה והמנהיגים לא ידברו על זה. בשביל זה סמך ואני משתפים פעולה ובשביל זה התוכנית החדשה שלנו. להתייחס למה שחשוב לשנינו ולהאיר פינות חשוכות. שמחים שאתם איתנו ומתרגשים להתחיל לדבר דוגרי. דוגרי, שבוע לצערנו היה גדוש באלימות. נתחיל מה שקרה בשבת הקודמת, כשאזרחים שבסך הכל הפגינו על גשר בראשון לציון, חטפו אבנים לראש. בואו נזכר. הותקפנו לפני מספר דקות על ידי דודיסטים מטורפים, שהם לא מסכימים לעצם ההפגנה ולעצם קיומנו כאן מסתבר. אנחנו ניסינו לבלום אותם, הם עלו למעלה עם אבנים, לא היה להם אפשרות אחרת, אלא רק עם אבנים לפגוע בי, לחבר פה באופר, אני שחקתי גם מכה פה ממקל כנראה, הם היו חכמים מאחורי הגב. שימו ליבת בבקשה, בחייתק. טיול שבת בראשון אבא והילדים נוסעים ברכב שטח בלי חוצה או בלי פחדים. פתאום הפגנה בגשר אמצע כביש נעמדים, בוא נלמד אותם איך מתייחסים לשמאלנים בוגדים. צעקות כללות והיידה ביבי מלמטה, מילה אחת מהמפגין והופ לראש בלטה. שניים נפצעו, האבא נעצר, הבן שלו שוחרר אך הוא נשאר במאסר. אבאים עבר פלילי שמהווה דוגמה שלילית ומחנך גם בלי מילים לשנוא ולהיות אלים, וכמו שאתם יודעים זו לא פעם ראשונה שמפגינים חוטפים מכות איזה בן זונה שלא מסכים עם הדעות, אז למה לא נשרוף הכל? ובגדול אצלנו במדינה להפגין זו סכנה. להפגין זו סכנה. להפגין זו סכנה. טוב אחי, בוא נדבר על זה רגע. צריך להגיד את המובן מאליו. להפגין זו זכות חשובה מאוד במדינה דמוקרטית, שאזרחים יכולים להביע את מה שהם חושבים על נבחרי הציבור שהם בחרו, והם עושים בשביל המספיק או לא עושים בשביל המספיק. נוצרה מציאות בארץ שכבר כמה פעמים בשנים האחרונות, מפגינים נפגעים ומותקפים על ידי אנשים שחושבים אחרת מהם. מה שאותי מטריס, קודם כל שהבן אדם הזה, בלי לחשוב פעמיים, סיכן, כי הוא עצר וחסם נתיב
בנתיב מהר, בכביש מהיר. זאת אומרת, לא רק שהוא לא כיבד את הזכות הבסיסית של בן אדם להפגין, הוא גם סיכן עוברי אורח ונהגים, סיכן את הילדים שלו. יכולנו פה לא רק בלט על הראש, גם יכולנו פה שיהיה פה הרוגים ופצועים. כן, ואפשר להגיד שזה גם, זאת אומרת, היינו מעבירים את הביקורת הזאת בלי קשר לאיזשהו מחנה פוליטי. בסוף, גם אם האנשים האלה היו שמאלנים שתוקפים הפגנה של ימנים, בסוף זה התנהגות שאי אפשר לקבל במדינה מתוקנת. לא משנה, זה לא משנה איזה דעת, אבל יש דרך, אתה יודע, יש דרך להביע דעה. כאילו, אם אני אומר מה שלא מוצא חן בעיניך, תקשיב וסלמת, אבל... וכל זה תוסיף, תחשוב על זה, שאני אומר לך את זה עכשיו, בתכלס, אם הייתי ערבי, כאילו, גם להפגין לי זה מסוכן, אז אני אומר, כאילו, גם אני בתור ערבי מפחד להפגין, גם עכשיו אנשים בכללי להפגין, להביע דעה, אתה יכול לשלם על זה ביוקר, אם זה בחיים שלך, בפרנסה שלך, ופשוט סכנה קיומית. אתה יודע מה, ואם אנחנו מדברים עוד יותר דוגרי, אז גם תכלס, רוב התקיפות של מפגינים קורות מימין לשמאל, ובתכלס לא הפוך, אין הרבה פגיעות בהפגנות של שמאלנים שתוקפים הפגנה של ימנים. לגמרי. אני חושב שזה חלק מהמנטליות. זאת אומרת, אני חושב שצד ימין מזוהה עם איזושהי שמרנות ורצון לשמר בכל כוח את הסטטוס קוו, לעומת צד שמאל של המפה הפוליטית שיותר נתפס כליברל ופתוח לשינוי ופתוח לקדמה. וגם זה דבר שהרבה אנשים לא יודעים. שמאל וימין זה משהו שמשתמשים בו אצלנו בארץ כאיזה סאונד בייט, כאיזה משהו שאפשר לשייך ולקטלג בתוך שתי מחנות שונים. זאת אומרת, מנהיגים ופוליטיקאים עושים סלט מהסתה ושנאה ופילוג. אתה או ביבי או לא ביבי, ובפועל זה הכלי המרכזי שיש לנו כדי להגיד למנהיגים, וואלה, מה שאתם עושים לא מקובל עלינו. אין מדיניות, אין תוכנית ארוכת טווח, זאת אומרת, אם ההפגנות זה דבר שהופך להיות משהו שאנשים פוחדים להגיע אליו, אנחנו מאבדים כוח מאוד מאוד חזק, שהוא אחד הבודדים שנשאר לנו בתור אזרחים. ולא רק זה, אומרים שמדינת ישראל מדינה דמוקרטית. אז גם זה הופך להיות סימן שאלה. זה שהבנו שרוצים להגדיר אותה מדינה יהודית ודמוקרטית, יהודית אני לא כזה מסכים, אבל דמוקרטית גם זה מתחיל לאבד. אז אני חושב שכולנו צריכים לעשות חשבון נפש. בסדר גמור, נראה לי שאנחנו יכולים לארוז את הנושא הזה ולעבור לנושא הבא. בשבוע שעבר חבר הכנסת איתמר בן גביר הוזמן לשיחה עם תלמידי תיכון בליך ברמת גן במסגרת תרגיל בחירות. הפגנות, קריאות גזעניות, תקשורת והרבה בלגן יעני בשם הדמוקרטיה. בואו נראה. יאללה, שימו לי ביט בבקשה. תיכון בליך ברמת גן עושה תרגיל בחירות. שו? מזמינים לשיח חקי 100 מפלגות. נו? בן גביר בא ראשון לביקור די מתוקשר. מה קרה? תלמידים צרכו שיישרף לכם הכפר. אשכרה. המנהלת לא רצתה למנוע את הביקור בשם הדמוקרטיה וחופש הדיבור. מתנגדים יפגינו עם קריאות גזען חשוך. פשיטת רגל עצובה לערכים ולחינוך. אז בעצם מה הבעיה? על מה המתיחות? על הנייר יש הזדמנות לשיעור באזרחות. כאן המורכבות. לנבחרי ציבור אין זכות לקרוא לאלימות ולהסית נגד מיעוט. בן גביר מספר שהשתנה גילת האור. רבין לא בוגד וברוך גולדשטיין לא גיבור. מוות למחבלים, אותה סיסמה עם מסכה. עוצמה יהודית, אתה לא באמת מאמין לעצמך. בן גביר בדיחה, תאמין לי. תשמע, אני אגיד לך את האמת, אבו בועז, אני בהלם. אני בהלם שאנחנו הגענו למצב שכאילו מצע שהוא כזה חשוך, כזה גזען, בשם החופש ביטוי והדמוקרטיה, פשוט להסיט נגד עם שלם בלי שום סיבה. אז בוא נדבר על המתח הזה. מצד אחד יש חבר כנסת שבשם חופש הביטוי מביע כביכול, אתה יודע, לכל בן אדם יש דעה על הנייר, לגיטימי, אנשים יכולים להביע את הדעות שלהם. איפה הבעיה? ומה הם מבקרים אומרים? הם מדברים על זה שבסוף יש נבחר ציבור שמשמיע דעות ברורות נגד חלק מאוכלוסיית המדינה, ובעצם קורא לפגיעה בהם, קורא לטרנספר שלהם, ומסית ומייצר בלגן, מייצר שנאה בתוך המדינה. איפה עובר הגבול? מתי דעות נהיות לא לגיטימיות וצריך להוציא אותם ברמה המדינית? תשמע, אני כאילו, אני מרגיש פחד. אני בתקופה האחרונה מרגיש פחד, פחד קיומי. שכאילו מדברים עלינו, עליי, על, כאילו, אני מאוד מכבד את הנרטיב היהודי ואת הכבד היהודי ואת הסבל. אני מבין, אני כאילו הכי מכבד. אבל חברים, מה קורה עם הנרטיב שלי? מה קורה עם הסבל שלי? כאילו באים מדברים, כאילו מדברים עלינו, כאילו זה כוס מים. יאללה, בוא נעשה טרנספר, לא, עזוב, בוא נעיף אותם ברכבות, באוטובוסים, מה זה צריך להיות? אתה מבין, אנחנו הגענו למצב
שכאילו אני כבר, זה לא עולה על הראש. רואים שזה גם זולג, אנחנו שומעים דברים כאלה מחקים אחרים כבר בכנסת. לא חסר גלנט, קץ, איזה עיתונאי אומר, ערבים, תזכרו, אם תתנהגו לא טוב, בואי, בואי, בואי. כאילו מצד אחד אני יכול להגיד לך, קודם כל מכירים בנקבה, אומרים לעשות על נקבה 2. כאילו אנחנו אומרים את זה, אני אומר את זה בצינות, אבל זה בא במקום של פחד, של פחד רציני. ואני מדמיין לרגע, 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 אם היית מפלגה עכשיו באירופה, אומרת, וואלה, תשמע, בא לי לשים את המחבלים, לשים אותם על רכבות, ותכלס כל המחבלים הם יהודים, נשים אותם רק, איך זה נשמע? זה נשמע כזה גרוע. נכון. זה נשמע כזה כאילו, אני אומר, בחיית דינק. נכון, אבל אתה יודע, כאילו בוא נדבר על זה רגע. בסוף, לפי הסקרים, מראים שהבן אדם הזה מקבל הרבה מנדטים, וכאילו אנשים אומרים, תגיד, מה אתה רוצה? הוא מייצג אנשים שזאת הדעה שלהם. אנשים במדינה אשכרה חושבים ככה. אני יכול, מהמקום שלי, להגיד איזה דעה לגיטימית ואיזה לא. וכאן אני לוקח אותנו בכלל לנושא אחר, לנושא של המדיה. בסוף, יש לנו אינטרס כחברה לרצות לדעת על התופעות השוליות והקיצוניים בשוליים של החברה, כדי להגיד, בוא נעשה בעיה, צריך לדעת להיזהר מזה. אבל כשהמדיה לוקחת מישהו כמו בן גביר ומהדהדת אותו מתוך הבנה שהוא ממתק רייטינג, ושמים אותו פה ומראיינים אותו שם, וארץ נהדרת עושים עליו חיקוי, בסוף נוצר מצב, כמו שאנחנו רואים, ילדי צופים שפוגשים את בן גביר ברחבי תל אביב, הם חוגגים אותו כאילו הם פגשו סלב. הם לא באמת מודעים בכלל לדעות הקיצוניות שלו ולזה שהבן אדם הזה מייצג שנאה ואלימות. סמויה אמנם, והוא מתאר כאילו הוא השתנה, ואנחנו יודעים את הדעות שלו, אנחנו יודעים איזה מין קולות הוא משמיע בסושל מדיה ובמציאות, ואיך הוא תמיד נמצא במקומות של חיכוך כדי לייצר אקסטרה בלגן, ובסוף הילדים האלה שהם לא מודעים לדעות שלו, הם חוגגים אותו כמו סלב, ולאט לאט דרך ההדהוד במדיה נוצרת נורמליזציה של דעות קיצוניות, והוא הופך להיות משהו שיותר מקובל בתוך המיינסטרים, ואני חושב שכאן התפקיד של התקשורת לדעת איך לנווט את הרייטינג הזה ולהשתמש בזה אחרת, כדי לא להפוך את הדעות של בן גביר ושל הקיצוניים האחרים למיינסטרים. וזה לא משנה כמה מנדטים הוא יביא, עצם העובדה אם יביא 5, 18, אותי לא מעניין. אותי מעניין שגם התקשורת, כל מקרה שקורה באירופה, ארצות הברית, על האנטישמיות, תאמין לי, אני בתור יודע הכל. אבל חבר'ה, אנחנו פה מדברים על משהו מאוד מסוכן, זה מדרון חלקלק, ומה שהיה בשומר חומות, אללה יוסטור מה יהיה אחרי, באמת? כן, ואני חושב ש... זאת אומרת, כאן האחריות שלנו גם בתור אנשים שיודעים להביע את הדעה שלהם ומוכנים להביע את הדעה שלהם בצורה גלויה, בין אם זה יהודים או ערבים משני הצדדים, להשמיע דעה נגד קיצוניות ובעד מתינות. ועכשיו נעבור לחלק הכי כיף בתוכנית, דוגרי בסלון, ונגיד שלום לאורח שלנו לערב, אומן, יוצר מטורף וחבר יקר, ודים מחנה! היי דה, היי דה, שלום. אהלה, סהלה, חביבה. יאללה, תן. יאללה. יאללה, תן. מוזיקאי עם לב ענק וגם מכונה, מולטיטלנט הברטן הכי בועט בשכונה, כותב מלחין מפיק צלם עורך, וואן מן שו, יהיה בסדר אל תדאג אחי זה תמיד הפלואו, הקים להקות, סבר הצלחות, שבר הופעות, עלה מברית המועצות הכל בעשר אצבעות, באולפן ביפו לא פוסל מריח וואנה, בבית אבא לתפארת אחלה אבו אריאנה. דורי. אחמלך, איזה כיף שאתה איתנו. איזה כיף לי, איזה כיף להיות פה בתוכנית שלכם. מרגש, אחי. בספתח, מברוק, מזל טוב, בהצלחה. תודה רבה. תסלם, תסלם. אז למי שלא יודע, ואדים, הוא עשה לנו הכל בבונדבר דוגרי, גם עיבוד מוזיקלי, וצילום, ועריכה, וביום. בימוי. בימוי. לב, נתן. לב, הכל. הכוונה רוחנית גם. לגמרי. אז תשמע, למי שלא מכיר אותך, תספר קצת כאילו על איפה גדלת ואיך הגעת למה שאתה עושה היום. איפה גדלתי? אז אני עליתי בשנת 90 עם ההורים שלי מאזרבייג'אן, וגדלתי באקו, ומה היה הלאה? איך הגעת לאיפה שאתה היום, אחי? איך הגעתי לאיפה שאני היום? מבחינה מוזיקלית, כן, או בכלל. של עשייה. אז תמיד ידעתי שאני רוצה להיות מוזיקאי ויוצר תוכן, אז לא ידעתי כאילו איך זה נקרא, יוצר תוכן, אבל תמיד ידעתי שזה מה שאני רוצה לעשות. וישר כאילו איך שגדלתי ועזבתי את הבית לעיר הגדולה והתחלתי להתעסק בזה, ליצור מוזיקה, ובשלב מאוחר יותר נכנסתי לוידאו והפקת קליפים. כמה שנים כבר אתה עושה את זה? אני עושה מוזיקה מגיל 16, זה 20 שנה. טורף. כן, ובוידאו בצורה מקצועית אני מתעסק בערך עשור. עושה קליפים, עושה עורך, קליפים, מצלם. כן, מביים קליפים למוזיקאים בארץ, כן. קול, אחי, אז תשמע, אנחנו פה בתוכנית מדברים דוגרי, כל הרעיון זה להביא את האמת ולדבר על הדברים שקורים, אז כאילו תספר איך האומנות שלך פוגשת את המציאות, כאילו איך בא לידי ביטוי בדברים שאתה יוצר, הדברים שאתה חווה במציאות פה במדינה. אוקיי, אז לדעתי אומנות היא בעצם ביטוי של המציאות, של האומן.
אז מה שאני חי, מה שאני רואה וחווה, אני מעביר את זה, מוריד את זה לגשמי, מה שנקרא דרך המוזיקה. איזה דוגמה, יאנה? כל השירים שלי, בעיקר, השירים שלי לא מדברים על כמו השירים שאתה היום שומע, אתה יודע, קומון שירים כאילו שמדברים על כסף, בחורות, אהבות, כל מיני קשקושים, כל מיני שטויות שאתה שומע במוזיקה כאילו. אני לא מתעסק בזה, אני בעיקר בכל שיר שלי, גם אם הוא סתם מצחיק, יש בו איזשהו מסר, יש בו איזשהו כאילו משהו שעובר בו, שהוא מבוסס על המציאות, אבל המציאות כאילו כמו שאתה אומר, אני בדיוק כמוכם, אני אוהב לדבר דוגרי ולא לשיר על פוסי, בני, וויד וכל זה. יש במה שאתה עושה משהו חתרני, מחתרתי, כאילו אתה מנסה לתת לאנשים איזה אצבע בעין באופן שאתה... כן, אני מנסה להעיר את האנשים, את המאזינים שלי ואת כל מי ששומע, להעיר אותם מהשינה, אתה יודע, כאילו שתחשוב שאתה בבית עם שריפה, אז אתה תרצה להעיר את החבר שלך, קום, תתעורר, רק שזו דוגמה קיצונית מדי, ופה זה כאילו, יש כזה פתגם, שכחתי מי אמר אותו, שאת הישנים צריך להעיר בברקים ורעמים ותרועות, מישהו לא יודע מה, אבל כן. יש כזה משפט, וככל שבן אדם ישן יותר עמוק, אתה צריך יותר חזק לצעוק כדי להעיר אותו, ואיפשהו זה כאילו... אז בוא נדבר על זה דוגרי, יש לך הרבה עוקבים שמאוד אוהבים את האופן שבו אתה עושה את הדברים, מחתרתי, בועט לפנים, אבל מצד שני, איך זה להתפרנס בתור בן אדם שלא אומר את מה שנעים לשמוע, אתה מבין? כאילו אפשר להתפרנס כאמן, כיוצר, כמוזיקאי שמביא אותה במסרים האלה? תראה, אני לא רוצה להגיד לא, כי אני מאמין שאין דבר כזה, שאין דבר כזה, והכל אפשרי, ואנשים מתפרנסים מלעשות קקה על המדרכה ולצלם, אז הכל אפשרי, אבל בתכלס, בדוגרי, בישראל, אם אתה אומן, איך שאתה קורא לזה, חתרני, מחתרתי, זה לא אפשרי, גם אם אתה לא כזה, זה לא פשוט, כי כולם פה זמרים, וכולם פה אומנים, וזו מדינה קטנה, אז התשובה היא לא, ואני גם שמח שלא מזה אני מתפרנס, לא מהמוזיקה, כי זה מאפשר לי, לאומנות שלי להיות חופשית, בלי גבולות, בלי לדפוק חשבון, לשיר על מה שאני רוצה, איך שאני רוצה, וזה הכיף לדעתי. כן, וואלה, סמך, אנחנו מבקרים אצלו באולפן ביפו, כיף. כמה יפו זה הזהות שלך, כאילו, מה... היה לך גם איזה משהו על יפו, לא? יפו זה ככה יצא, אבל אני מהיום שנולדתי, תמיד גרתי בערים מעורבות. נולדתי בבקו, אזרבייג'אן, משם אקו, משם יפו, וזה תמיד איפה שאני גר, זה צריך להיות ליד ים ומולטי תרבותי. זה כאילו המצע שלי. יש לי עוד משהו להגיד לך, אבו בועז, אבל אני יודע, כי אבו ריאנה תמיד אומר לי, ריאנה שתהיה בריאה, היא נמצאת אצל שתי בחורות ערביות בגן, נכון? כן, כן, בגן ערבי ביפו ש... גן ערבי, יאנו, אורגינסלי. מה זה ערבי? זה שתי גננות ערביות שמדברות איתן בערבית עם הילדים, לא רק, והיא קשקרה יודעת ערבית לדבר לפני שהיא בכלל יודעת רוסית. אז, וזה מדהים לדעתי, זה משהו שכאילו... אתה יודע, איפה שלא תחיה, גם בערים מעורבות, החינוך בארץ הוא מופרד, ובגלל זה כאילו קורה מה שקורה, כי שתי הצדדים במדינה כאילו לא, אין להם את האפשרות להכיר אחד את השני, לתקשר אחד את השני, להבין את התרבות אחד של השני, והניתוק הזה ממשיך את הבלגן הזה שקורה, שנראה אינסופי. כן. אתה עברת איזשהו שינוי בהקשר של האופן שבו אתה רואה את ה... לא יודע, את המדינה, את הביטחון שיש לך בזה שבאמת מנסים לדאוג לטוב שלך. אין לי שום ביטחון כזה, אני חושב שמי שחושב שיש ביטחון כזה, לצערי הרב, הוא חי בנרניה, זה כמו להאמין בסנטה קלאוס, או לא יודע במה, כאילו, איך שאני רואה, וזה מה שאני רואה, לאף אחד לא אכפת ממך. לא למדינה, לא למוסדות ביטחון, לא למוסדות בריאות, לא לשום מוסדות. מדינה היא תאגיד עסקי, שהמוצר זה אנחנו, אנחנו זה החומר גלם, זה כמו שאתה מגדל שדה עם פרות ולצורך חליבה של המשאבים שלהם, ככה בדיוק זה אנחנו, אבל דואגים שנהיה פה ישנים ולא נשים לב בכלל שאנחנו רואים בצון כאילו, רואים באחו מה שנקרא, ונמשיך להיות חומר גלם. אני מברך את זה שאתה מביא את האמת שלך אלינו וליצירה שלך וזה מטורף, הכנת לנו משהו שנוכל לשמוע גם? יש מוכן, לא צריך להכין. יאללה. זה שיר מהאלבום הראשון שלי, אלבום סולו הראשון שלי, וזה נקרא רוץ ברטן. וזה כזה שיר שמספר... מה זה ברטן ברוסית? ברטן זה אח, זה משורש ברט. אמרתי לך שאני מדבר רוסית. הוא חושב שאני לא מדבר רוסית. הוא יודע, רוסית זה מה גבוהה. אז אחי, ברטן אחי. בוא נשים לבד עם מוזיקה וייתן לנו בראש, שימו לנו ביט. להגביר כמה שאפשר. רוץ ברטן, רוץ, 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 רוץ. כל החיים אנחנו רצים. השאלה לאן אנחנו רצים. רוץ, רוץ.
רוץ, רוץ. ובאיזה מרוץ, ולאיזה כיוון. היידה דוגרי. יצאתי לדרך, סוחט עד הסוף את הכלי. לא נסחפתי בזרם, בחרתי ללכת בקטע שלי. בלי חרטה, מסתכל רק קדימה, רוצה לתקן את עצמי. מה זה משנה מה הסקת בחומר, גם ככה הכל פה זמני. בג'ונגל ברזל ומאבן מיליונים רודפים אחרי חלום. הם סוגדים אל הסמל, קונים את ההבל, מלווים בבילון בבלון. אצלי הכל בסדר, הבס ממלא לי את החדר בטון. בוא נשרוף את הלילה ביחד כאילו זה האחרון. יש לי מזומן, אוטו מתודלק, יש פה בר בגש, פרייבט פארטי, ימים אחור לבאס, קריז לתת ברס, בואי ניסע לרב, יש דיבור, סאפצ'יק פטריות, אווירה טובה, זה סקצ'ה, התבאס, שם היה שכונה, התבלבלתי קצת, אבל לא נורא, היה סאפס פה ואוריה, מאמר עליי, נותן עבודה, זה חוזר אליי. מישהו למעלה שומר עליי. רוץ, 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 ברטן. רוץ, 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 ברטן. רוץ, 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 וואלה, רוץ, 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 ברטן. עד הבית שתיים. רוץ, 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 ברטן. ברחתי מארץ קרה ורחוקה לגן עדן מוקף בחומות. מחוץ למסגרת, מתוך המחתרת, מבריח שקית חלומות. גדלתי ב-90s באקו, בסצנות של פארקים, חיפשנו מפלט. הקלטנו על דאבל קסטה, שירי מחאה, רוק אנד רול במקלט. נשאר מפוקס עד היום, הולך רק עם הלב ועושה את שלי. נזהר במילה, משדר פזיצי ושומר לו לשפוך את הכלי. חדור מטרה, מתוכנת עבודה, לא נותן מנוחה לעצמי. בואי כפרה, נשרוף את הלילה, תאהבת דיבור עממי. יש לי מזומן, אוטו מתודלק, יש פה בר בגש, פרייבט פארטי, ימים אחור לבאס, קריז לתת ברס, בואי ניסע לרב, יש דיבור, חפשי פטריות, יוב אני בלט ורוט, מתבלבל תמיד בשורה הזאת, אבל זה בכלל לא נורא, כי אני פה נשאז וגם עם אוריה. היידה דוגרי! תודה רבה. וואי, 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 איזה כיף פה. יקר. חביב, אלבי. מה, זהו, נגמר ככה, רון, זה, זה. אומרים איך הזמן, הזמן תשניינים. תודה, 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 לבדי מכונה, על הביצוע של רוץ ברטן, ועל הכיף בסלון של דוגרי, אין כמוך, אחי. ועכשיו לכותרת האחרונה, והכי כואבת שלנו לערב, מעברון ונמשיך. כבר שנים בחברה הערבית נרצחים אזרחים חפים מפשע, ולמדינה אין פתרון. בשבוע שעבר נרצח העיתונאי נידאל אגברי, אללה ירחמו, מאום אל-פחם. למחרת נרצחו בלוד אם וביתה, מנאר וחדר אבו חג'אג'. בסוף השבוע נרצחו גם זין עוואד מהכפר מזרעה ויוסף יוסף מדבוריה. ובאורי ירי בצפון ובדרום נפצעו צעירים ערבים נוספים. העיתונאי חסן שעלן, שניצל השנה בעצמו ניסיון רצח, אמר את הדברים הבאים. ירו לעבר הבית של נידאל פעם אחד. על הבית של אח שלו גם ירו, וכלום לא עשו המשטרה. איבדנו אדם חף מפשע שנרצח בדם קר. אמרתי למשפחה שלי, אולי ירצחו אותי. כל הילדים שלי מחפשים אותי, רוצים אותי. כשאני יוצא מהבית, הם מתקשרים אליי, מתי אתה חוזר? למה אתה לא עונה? שימו לי בבקשה את הביט. עיתונאי ערבי מוכר נורא למוות, מצאו אותו באום אל-פחם ברכב פרייבט. הכתובת הייתה על הקיר, המשטרה ידע מחוסר ראיות, כרגיל את התיק סגרה. בקושי עוברת דקה ורצח שני בפינה, אמא וביתה נורות ברחוב ללא סיבה. תמיד שואל את השאלה, עוד אימא לא מוצא תשובה, אם זה היה קורה אם הייתה יהודיה. 77 נרצחים מתחילת השנה, 5 רק השבוע, בוא נזה משוגע. אצלנו בחברה אין כבר אמונה שמשהו אי פעם ישתנה פה במדינה. ארגוני פשיעה שלא מפחדים מהשלכות, ערבים נרצחים כל יום בכמויות, זלזול מהרשויות, רואים את התוצאות, אבל גם לנו כחברה יש מה לעשות, לקחת אחריות ולשנות את התפיסה, אם אין אני לי מי לי תהפוך להיות גישה, להשקיע בחינוך וגם לדאוג לתעסוקה, אז איך באמת אפשר להציל את הקורבן הבא? איך אפשר להציל את הקורבן הבא, בובס? בוא נדבר על זה שנייה כמו שזה. החברה הערבית מתייחסת למדינה בתור האחראית למצב. איך יכול להיות שה...
אתה יודע, אחוז פשיעה בחברה הערבית כל כך גבוה, במשך שנים יודעים על זה ובוכים על זה ומתלוננים על זה, ואין שינוי במדיניות. יש אפילו איזושהי תחושה שזה מדיניות מכוונת. אתה יודע, אנשים מדברים על זה, שירצחו אחד את השני, זה לא עניין שלנו, זה אפילו טוב לנו. מה אתה מרגיש? איך זה גורם לך להרגיש? מסכים איתך 1,000,000%. זה יד מכוונת, זה פוליטיקה, זה נטע מדיניות, נטע מדיניות. תמיד אומרים, הערבים הם כועסים, הערבים זה חלק מהתרבות שלהם, זה לא חלק מהתרבות שלנו, וזה אף פעם לא היה. זה משהו שכבר שנים, שנים של הזנחה, של זלזול, אתה גם קולט, כאילו, יש לך יותר מ-1,000 תיקי רצח שלא פה, הונחו רק בחברה הערבית. ואנחנו מספרית 20% מהחברה, ואז אני פתאום קולט שאנחנו יותר מ-50% בפשע, יותר אחוז ממקרה הרצח, וכאילו... אז בסדר, אז תן לי להקשות עליך. מה זה רצח על כבוד המשפחה? אתה יודע, אתה אומר, זה לא בתרבות שלנו. בסוף אתה יכול לראות בתוך משפחות את העניין, את הסכסוכי חמולות, את הרצח של נשים בתוך המשפחה. דבר על זה, מה? אחי, אצלנו קוראים לזה כבוד המשפחה, אבל זה התקשורת הישראלית המציאה. זה כמו שיהודי רוצח יהודיה, רקע רומנטי. זה נשמע יותר סקסי. שניהם לא סקסי, שניהם זה רצח של נשים, נקודה. בואו נשים את הנועט על חרוף. נשים את הנקודה, נשים את הנקודה לאותיות האלה. החברה הערבית היא חברה שמוזנחת כבר שנים. מה אתה מצפה מעם שכל הזמן רוצה לשרוד? היום פעם, אם רובנו רוצים לשרוד, להתקיים בכוח, בקושי, היום ערבים רוצים תכלס לחיות. היום אתה יכול להירצח ללא שום סיבה. רוב הנרצחים הם חפים מפשע, זה לא אנשים עם תיקים, זה אנשים כמוני, כמוך. בסדר, אחי, אני שומע אותך, שמנו את העניין של האחריות של המדינה על השולחן, ואין ספק שאפשר להמשיך לדבר על זה ולמצוא את האשמים. אבל בוא נדבר גם על הצד השני ועל הקונספט של חינוך בחברה הערבית, ויותר מזה, על ההנהגה. בסוף אתה רואה מנהיגים ערבים, כאלה שנבחרים לכנסת ונכנסים להיות בתפקידי קבלת החלטות, שמתעסקים המון בנרטיב הפלסטיני ובסוגיות מדיניות, פתחוניות, והרבה פחות בעניינים תוך מדיניים של החברה הערבית, של פשיעה, של אפשרויות תעסוקה. איפה הביקורת על המנהיגים? איפה האלטרנטיבה הצעירה? זאת אומרת, איך אתה רואה את זה? קודם כל, לא מסכים איתך. באמת, רוב חברי הכנסת הערבים עובדים ממש קשה. פורסם על זה מספיק כתבות. שהם עובדים קשה, מאוד עובדים קשה. גם כל הזמן לעשות... איזה כתבות? איך זה בא לדבר? יש הרבה ביטוי, תקשיב. כשיש לך רק סך הכל כמה עשרות בודדים של חברי כנסת ערבים, שהם רוב הזמן באופוזיציה, ורוב הזמן הדעות שהם מביאים, זה לא בא להם לטוב במיינסטרים. קודם כל, אנחנו חלק, לא מבוטל, אנחנו חלק מהעם הפלסטיני. אם זה בשטחים, בעזה, בגולה, או פה, אנחנו חלק. לבוא להתכחש לחלק הזה אי אפשר. אבל that being said, אני מסכים איתך רק בקטע אחד. אנחנו בתור חברה צריכים לקחת אחריות. אני בתור סמך שגדלתי ברמלה, אני יודע מה זה יריה, מה זה אלימות, מה זה פשע. בחרתי לא ללכת בדרך הזו. אבל that being said again, כל עוד אתה מזלזל ומזניח, כי רק חברי כנסת ערבים, רק הקהילה הערבית, תרצה למנוע אלימות ולמנוע מקרה פשע, זה לא מספיק. ורואים את זה בכל מקום. עובדה שבחברה היהודית, בכל מקום שהיה פשע, הוא נעלם. מנתניה, לבת ים, לכל מקום שתרצה. רק אצלנו זה נמצא. פתאום זה רק אצל הערבים. כן, אני רוצה להוסיף מהצד שלי שאני חושב שבתור החברה היהודית, כן, או בתור יהודי שמדבר על הנושא הזה, אני באמת מרגיש שאני לא מכיר, אני לא מכיר לא את התרבות, ויש איזושהי שליטה בנרטיב של כאילו, אתה יודע, זה לא באמת אחריות שלנו או אחריות של המדינה, זה אחריות של החברה לפתור את הבעיות שנמצאות בתוך עצמם. ואני חושב שכאילו אנחנו בעצם לאט לאט משמיעים איזשהו קול שאנחנו אומרים, בונה, הכמויות של הרצח זה לא הגיוני. יש איזושהי הזנחה ממוסדת שאנחנו חייבים להתייחס אליה. טוב, בבובואז. נעבור עכשיו לפינה האחרונה שלנו לתוכנית, דוגרי בשטח. בכל שבוע נביא לכם קולות מעניינים מרחבי הארץ. והיום אנחנו עם דיאנה זידן מבית ג'אן, ששואלת אנשים ברחוב על הרצח בחברה הערבית. הנה. היי אוריה וסמך, היום שאלתי אנשים בבית ג'אן, מה הרציחות השבוע גרמו להם להרגיש? בואי איתי. שפי שעדי אלה, ובנרוח. لانه صراحه زهقنا ايش خبر يرد الروح كله قتل واخذ وين وين العداله وين الناس الاكبر من هذا الشيء وين بس مش شعور يوصف هاي الشيء لانه مع الاسف صارت هاي الظاهره عاديه في حياتنا اليوميه في المجتمع العربي وبنأسف كثير انه فيش تدخلات خارجيه من الدول اللي هي بتقلص او بتقلل الموضوع كثير بضايق خصوصا ان احنا ما بنقدرش نعمل شيء وشايفين انه في الكفه الاخيره المجتمع مش عم تتدخل كمان كثير خوف قلق توتر طب رايك المشترى عم تعمل مسبيك شغله لا طبعا عم تعمل شغله كنا زمان شفنا نتائج احسن ب
بالخص انه لو انه الضحيه كانت في المجتمع الثاني اللي هو اليهودي كان الراس اللي لقوا المجرمين، ونحن للاسف المجرمين بعدهم حوالينا ومش عم نشوف في هالقد التجاوب. اليوم الصغيرين مؤد لو مرجيشين شيخين للمدينه، ويش كل من سبوات كميؤوت اخري خوك الاوم لفني خوك الاوم تهزنخه הממוסדת של המדינה. במידה וחס וחלילה תהיה מאוים, למי היית פונה במצב כזה? זה לא חס וחלילה, הייתי מאוים כמה פעמים. לא פניתי לרשויות כי ידעתי שהם לא יעשו שום דבר, והפנייה שלי למשטרה או לכל גורם אחר הייתה פשוט מזיקה אף יותר. כפי שראיתם, אנשים בצפון חוששים ודואגים לתופעת הרצח בחברה הערבית, ואת האמת לא נראה שיש פתרון באופק. עד כאן דוגרי מהשטח מבית ג'אן. תודה רבה לדיאנה על הסרטון החשוב, וזהו להיום. סוגרים תוכנית ראשונה, והאמת שהיה לי מה זה כיף. לא ככה, בובועז? וואלה, היה תענוג. שמחים שהייתם איתנו ורוצים להגיד שוב תודה לבד עם אח שלנו ולכל צוות דמוקרטיבי שעומד מאחורי התוכנית. אנחנו נהיה פה כל שבוע ביום רביעי, מיד לאחר המהדורה המרכזית בשעה 7. אנחנו בסושיאל מדיה נקראים דוגרי. נשמח שתעקבו, שתזמינו חברים לצפות בתוכנית, ושתצטרפו אלינו שגם בהמשך נדבר דוגרי. נתראה שוב חד פעמי ברביעי הקרוב. סלמת.